להתקרב, שתוכלו לראות. ואני מראה מספיק זמן כדי שתוכלו לראות. אני סבא והים. עמדנו על גרם המדרגות. אני, אמא, סבא, ואחי הגדול גל. גל חבש כובע מצחייה ואחז כף ודלי. אני בבגד ים ורוד וכובע תכלת לראשי. בסדר, אתם רואים? אט-אט ירדנו במדרגות. אמא נשאה סל כריכים שסבתא הכינה, וסבא נשא שמיכה ושמשייה כחולה. היה חם, והייתי חסרת סבלנות כל כך. כבר רציתי לרחוץ בים ולשכב על החול הרך. ירדנו אל החוף, וסבא נשא אותי בזרועותיו. הוא ידע שהחול חם. סבא חכם. די, אתה רוצה לראות? אתה יכול? מוציא משהו מהתיק. לי אין בעיה, אבל אני בטח יש כאן את ה... לי זה לא מפריע, אבל הכל בכללים של הספרייה. הנה, אני אראה לך עוד הפעם. בסדר? סוף סוף הגענו. סבא פרס שמיכה על החול, וממולי ים פתוח, כחול וגדול. סבא צהל, איזה כיף! היום מונף דגל לבן. אפשר להיכנס לים, למים. אני כבר ילדה גדולה ומכירה את הדגלים. לבן, אדום, שחור. דגל לבן מסמן שהים שקט ושלב והרחצה מותרת. דגל אדום אומר שהים קצת סוער, הרחצה מותרת, אך מעט מסוכנת. דגל שחור פירושו שהים אסור לרחצה. סבא פתח את השמשייה הכחולה, ובעזרת בורד צהוב הבריק את המוט לאדמה.